טוב, מאור, אנחנו רוצים לרכוש דירה, אנחנו עבודים, כמה מס משלמים, איך זה הולך, איך זה עובד עם המשכנתה. תירגעי, בדיוק בשביל זה אני כאן. תהליך רכישת דירה ראשונה יכול להיות מבלבל, אבל אני מלווה אתכם יד ביד עד לחתימה. בואו נתחיל מהבסיס. קודם אני מכין לכם טיוטות מסודרות, בודק את החוזה מול עורך הדין של המוכר, ועובד עם סימולטור מיסוי מסודר, כדי שתדעו מראש כמה מס אתם הולכים לשלם. ככה אין הפתעות. אני גם מסביר לכם מתי לקחת משכנתה, כמה אתם באמת צריכים בשביל העסקה, ואיך הפרוצדורה מתנהלת שלב אחר שלב. ומה החלק הכי טוב? אני עובד בשבילכם, ואת שכר הטרחה שלי אתם משלמים רק אם בסופו של דבר הייתה חתימה על הרכישה. אני איתכם לאורך כל הדרך, עד שאתם מקבלים את המפתח והשם שלכם נרשם בטאבו. אוקיי, מאור, יש עוד משהו שאנחנו צריכים לדעת? את לא צריכה לדעת יותר כלום. אני עושה בשבילך, בשבילכם, את הכל בעסקה הזאת, עד למסירת הדירה. אוקיי, מעולה, סוף סוף מישהו עושה לנו סדר בכל הבלגן הזה. רוכשים דירה ראשונה, משרד עורכי דין מאור גרצנשטיין מלווה אתכם יד ביד עד למפתח.